זהו, רידינג. ואנחנו ממשיכים. כמו שאמרתי, כולם יוצאים בחוץ, שמחה וששון, כולם בסדר. כל טוב. איזה כיף, לא הייתי פה שנים. סבבה. ועכשיו אני אכנס פה ברחוב הקטנצ'יק הזה שבאתי ממנו ואני יוצא פה לרידינג, תכף תראו, לחניון רידינג של דן. מלא, תראו אנשים פה, סנים, מכוניות, הכל מלא פה. יפה. עושה לכם סיבוב עד לפה, וזה החניון של העירייה, שווה המון כסף, זה חניון גררים, יאללה. רידינג ד'. הנה, כאן. זה החניון של רידינג ד'. יש מקום חנייה פה. חניות, עניינים. וואו, הכל מלא, מפוצץ. בוקר. הכל מפוצץ כאן. טוב, אנחנו נמשיך ישר. אני אומר לחפש פה, זה חניון דן פה בצד ימין. הנה, כאן אין כלום. וואה. ונמשיך למטה. דרך הים. מקסים. שבת בבוקר, 8 בבוקר בתל אביב. חוף הים, 8 in the morning in תל אביב. What a beautiful sight. בואו נראה בצד ימין לאיפה לוקחים. בואו, יש חניות פה. בואו ניכנס פה ימין, נראה מה יש פה. בואו נראה מה יש פה. אזור גרירה. פעם היה גלידות פה. תראו מה הולך כאן. לאט. לא. תודה לכם. איזה יופי. וואי, לא הייתי פה שנים. סתם סיבוב כזה. וואי. הופה. זה חניון כזה. חניון מלא. בואו נראה. החניון, הנמל מלא. טוב, אני לא מתעסק פה עם מה המימון, אנחנו נצא מפה.
מי שלא יודע, אם אתם זוכרים פה, משהו היסטורי פה, זה גני תערוכה ישנים. אם אתם זוכרים את הסמל של הגמל המעופף, נוצר כאן. הגמל המעופף של סמל של עיריית תל אביב. והחניון, ההנגרים פה גם הייתה הקונצרט הראשון של התזמורת הפילהרמונית הישראלית ב-1936 עם ארתור טוסקניני. זה היה בהנגר תל אביב כאן. זה היה גני תערוכה ישנים של תל אביב. יופי. מפה יורדים למטה רחוב דיזינגוף ואנחנו נמשך לכיוון הים. יופי, אנחנו פונים פה ימינה. הופה, יש לאלו, ירוקי. זה הירקון כאן. זה תערוכה, גני תערוכה 6, אבל הירקון זה שמה. וואו, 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 איזה יופי. בוא ניכנס לפה. בוא נראה פה. This is the old port. old port. שלום, יש זמן, בכל מקרה צריך לשלם? לא, רבע שעה חינם. אז תן, איך אני... בסדר, אוקיי, רבע שעה חינם, אוקיי. אוקיי. רבע שעה חינם. תודה רבה. רבע שעה חינם. בוא נעשה סיבוב פה. This is the old port of